קרה השבוע עם אביעד גליקמן או דליפמן, ההדחה של טלי גוטליב, זה קשור אליה מאולפן, מאולפן של אילה חסון, הפאנל של אילה חסון, אנחנו אומרים בוקר טוב, טלי גוטליב, לא עורכת הדין טלי גוטליב. אהלן, מה שלומך אלי היקר והאדיר ואיש של עשייה, ושהמאזינים יבינו. כן. היסטוריה תמיד מסופרת באמצעות המספר. קיבלנו פה דבר או מעשה מאוד מאוד חשוב של אלי, שמספר לנו את ההיסטוריה באופן אמיתי, עובדתי, בהשקעה בלתי רגילה שלו, כדי להביא לנו את מה שקורה באמת, ולא את מה שגליקמן בחר לספר, או כתב כזה או אחר בחר לספר. וככה עושים היסטוריה אמיתית, וככה מספרים אותה. סליחה שהרמתי לך סופרלטיבים, אבל זה כל כך חשוב, אלי. תודה, תודה טלי. הערכה היא הדדית, כולנו ביחד מוצאים את האמת. לא, אני קטונתי, לא, לא, אני לא מתקרבת למה שאתה עושה. אני רק אזכיר למאזינים, אני שנה וחצי, כל שבת, ללא תמורה, נוסעת לתוכניתה של אילה חסון. כן, בוא נתחיל עם זה באמת. בשבוע שעבר זה הכל שזור אחד עם השני, עם המשפט. הכל ביחד, בדיוק. במשך שנה וחצי, אני מוזמנת לפאנל המשפטי של אילה חסון. כל שבת, ללא תמורה, נוסעת, ומה שנקרא, איך אני אגיד את זה בעדינות, שמה אצבע בעין של הפרקליטות, מציבה למראה שקשה לה לסבול, והם מביאים מולי אנשים מטעמם, שמתיחים בי התחות, שעולבים בי כך או אחרת, אבל אני את האמת שלי לא קשה מאוד להזיז אותה, וזה מה שנקרא, הגיעו מים עד נפש לפרקליטות, שאז גליקמן ישב מולי לפני כחודש בפאנל, פרשן משהו עזוי לחלוטין, ואמרתי לו שהוא כתב משפט ועיתונאי, ושיזכור את מקומו, והוא איננו עורך דין, ושלא ייתן פרשנות שגויה. רץ אץ ורץ לו למנכ״ל, ואני אזכיר שהמנכ״ל הוא עת ביה במשפט נתניהו. כן, העיד כבר. כן, בדיוק, כשהוא העיד, בעדיבותך, ראינו על הקשר שלו עם אילן ישוע, ועם חוגג וכו', גם לו לא באתי בטוב. כששבוע שבר יום חמישי לא הזמינו אותי לפאנל ותיאמו איתי את השעה, הבנתי כבר, אני כבר תקופה מבינה שזה על האש, וכך היה, והודחתי מהפאנל, מה שנקרא, וזה הנחה גדולה מאוד לפרקליטות, וסוף כל סוף, שוב חזרנו לתת תרבות סימת פיות, של מי שמעיז לאחוז בדעת ימין, שלא יהיה לכם בכלל ספק, גם במערכת המשפט עצמה, לדעות ימין יש בעיה, לדוגמה, הביקורת שאני מעבירה על יושב ראש לשכת עורכי הדין, אבי חימי, שאומר לסטודנטים שנתניהו אויב הדמוקרטיה, אויב מערכת המשפט, חירב את מערכת המשפט, כל מיני מילים פומפוזיות שיור לשכת עורכי הדין אומר, במקום לראות לעצמו חובה, להגיד לפרקליטים הבכירים מה בשם כל השמות עשיתם. השבוע עוד מגדיל לעשות ואומר שהפרקליטות היא סיירת מטכ"ל של מערכת המשפט, ואני בדבר הזה מעלה סרטון נגדו שמגיע לתפוצה מאוד מאוד גדולה, והוא ככה מאוד כועס עליי, ואני שואלת אותו, את יושב ראש לשכת עורכי הדין, תגיד לי, אתה לא מחויב לזכויות אדם? אתה לא מחויב לכבודם של עורכי דין ולכבוד השיטה והמערכת? אתה לא חושב שפרקליטות שחתמה על כתב אישום וחיללה את התפקיד שלה בכך שהיא לא בדקה חומרי ראיות, בכך שהיא הסתירה קיומם של חומרי ראיות, זה לא עולה בעיניך כדי עבירה של הפרת אמונים? מה זה הדבר הזה? ובשם, בתוך כל הדבר הזה, סימת פיות גם שלי. אז קודם כל, לא ידעתי שאני משפיעה על דעת קהל. כנראה הפרקליטות חושבת שאנחנו כן משפיעים על דעת הקהל. בהחלט, אני חושבת. והם התרגלו לשלוט בתודעה הציבורית. והם התרגלו לפמפם את האינפורמציה שהם רוצים לפמפם. השבוע, כשפילבר היה על דוכן העדים ואמר שהוא חש מאוים מדבריו של גליקמן בטוויטר, לראשונה הוא חש מאוים, אני אומרת, מעבר לזעזוע שלי בזה, כן, גליקמן, אתה סיפרת לנו, הרים יד, רצה לדבר, השופים אמרו לו, שב, חושב שזה הבית הפרטי שלו. כן, זה לא מביך. אני, ממש, אני הוצאתי דרישה למפכ"ל, לפתוח בחקירה נגדו, בעבירה של הדחה בעדות, הטרדת עד, שיבוש הליכי משפט, וכתבתי שם, שאני מצפה מהמפכ"ל, להוציא צו למחקרי תקשורת, צו לחדירה למחשב של גליקמן, ולבדוק האם המידע, אותיו הניסוח, היה מתוך הוראה של הפרקליטות. כי סוף כל סוף נוכל לדעת האם משתמשים בו כשופר, והאם האמירות האלה נעשות בכוונת מכוון על ידי הפרקליטות להפחיד את העד. זה הרבה יותר גדול מזה. לומר לכם שהמפכ"ל יעשה משהו? לא, לא בטוח בכלל.
אבל אני לא אעמוד מנגד. אני לא אעבור על שום דבר לסדר היום, וזה צריך להיות משהו שאכפת לכולנו. אבל אני לא מרשה לעצמי לנוח בדבר הזה. אני גם פניתי לחברי הדירקטוריון של ערוץ 13 נגד אבירם אלעד המנכ״ל, וגם נגד אביעד. ממתי עיתונאי סותם פיות? ממתי חדשות ערוץ 13 מסתבר אגב שגם הם סותם פיות, לא שונה מערוץ 12. וכן, מה שהם לא מבינים, שאנשי הימין זה קבוצה חזקה מאוד, שמאוד מאוד נאמנה לדעתם ולעצמם. וכשפוגעים בי, כמי שמעבירה מידע ועובדות, כהווייתן ממש, גם אנשי ימין לא יצפו בתוכנית הזאת. יש להם נאמנות. וזה ערוץ 13, חדשות ערוץ 13 אולי שכחו. אני בטח מבינה את זה. משה הם הבינו. אבל מסתבר בסופו של דבר שלשמור על הפרקליטות, ולשמור על קבוצת השמאל, ולאפשר תוך כך לממשלת, תסלחו לי על המילה, זדון, להיכון כאן בשל כתב האישום. אז ככה דברים נראים. כן. טלי, את גם כתבת שמבחינה משפטית, מה שכתב גליקמן הוא שטויות, שהאיום שלו על הגשת כתב אישום בגלל הפרת הסדר עד המדינה. אז אולי תסביר את הנקודה המשפטית הזאת. קודם כל, רציתי להגיד לגליקמן, ובכלל לכתבים מטעם הפרקליטות, בסדר, צריך להיות, אני לא כתבת ולא עיתונאית ואין לי יכולת מחקר. אני מביאה את המצב המשפטי, אחרי שסרקתי אותו עמוק ורוחב, אחרי המון המון שנים בתוך המקצוע הזה. ברגע שעד המדינה עמד על דוכן העדים בעדות הראשית שלו, ואמר את דבריו בהתאם לגרסה שאותה בחרה הפרקליטות, בזה הוא עשה את שלו. אי אפשר להעמיד אותו לדין על הפרת הסכם עד מדינה. אין הפרת, אין עבירה כזאת. בסדר, אין עבירה פלילית כזאת. אפשר להעמיד אותו לדין, לו הוא היה מפר את ההסכם, על העבירה המקורית שהוא נחקר בה, שזה הפרת אמונים שמה אנחנו יודעים שאין בבסיסה דבר וחצי דבר. בסדר? ועוד אני שואל אתכם, תמיד תתפו, למה הסתירו מאיתנו את ההסכם עד מדינה הזה? בדרך כלל בהסכמי עד מדינה, בכל מיני תיקים, הסכמים סוכנים וכולי, עד טובות ההנאה נחשפות, טיב החשד שהם היו חשודים בו, כדי לראות עד כמה העד רוצה להיטיב עם החוקרים, עד כמה הוא היה בסכנה. פה הכל אסור לפרסום בתיק הזה, הפרקליטות שומרת על עצמה. לא, ההסדר פורסם, ההסכם לא, פורסם. לא, לא, לא כל אחד על הקו. לא, יהיו, לא כנראה היה נספח אחד שלא פורסם. בדיוק, אבל ההסכם... הנספח הוא קריטי. כן, כן. עצם ההסכם ברור, אני לא מדברת על כולו. כן. הפרט, מבחינתי הפרט הכי חשוב זה טיב העבירה שהוא היה חשוד, כי אז זה מלמד, כן, נכון. עד כמה הוא רצה לרצות את החוקרים. הרי אני נגיד חוקרת תוכן, נגיד סתם, בתיק סמים לצורך העניין. יש תוכן שמפליל עברייני והוא בעצמו עבריין. אז טובת ההנאה שהוא קיבל זה משהו שחשוב לדעת, וגם איזה סיכון היה גלום בעמדה לדין שלו, כי אז זה נותן לו מוטיבציה. זה הדבר הכי חשוב הסירו מאיתנו. אבל מה שגילינו בתוך השבוע הזה, אגב, אחרי שאנחנו כבר יודעים, אחרי חקירתו של ז'ק חן, שאנחנו יודעים שלא היה ערוץ תקשורת סודים בזק, וזה היה אותו ערוץ תקשורת עם חברות תקשורת מפוקחות אחרות, ואחרי שאנחנו ראינו שלא היו עטבות לבזק, ואחרי שהבנו אם אנחנו רוצים שבזק תשקיע ותשתית הסיב האופטי, צריך לתת לתמריץ וצד ודאות רגולטורית. דברים שהם א' ב' של ניהול משרד תקשורת על כל המורכבות שלו. ואחרי שגילינו שדינה זילבר משנה ליועמ"ש כתבה למבקר על אירועי כתב האישום בזמן אמת שנתניהו לא נגוע בניגוד עניינים. כל זה אחרי כל אלה. אנחנו מגלים שפגישת הנחיה, אותה המציאה הפרקליטות, המילה פגישת הנחיה לא באמיתית של העד. הפרקליטות בניסוח כתב האישום בוחרת מילים מכובסות, קראו לזה פגישת הנחיה, והנה מסתבר, בתוך, באמת בסום שכל וממש בחוכמה של בן צור, מוליך את פילבר, מראה לו איך הגרסה של הפגישת ההנחיה לא נכונה, ואיך החוקרים השתילו את זה, וביקשו רק את ביבי, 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 ובואו אני אגיד לכם עוד משהו למאזינים, אני אזכיר לכם שעד מחקר במשטרה, בתיקים כאלה, החקירה מוקלטת, שאז יש לזה תמלולים. התמלול הוא בשליטת המשטרה. מסתבר שאת המילים רק תן לנו את ביבי, או לא מדייקת את המילים, זה לא היה בתמליל. תגיד ביבי, תגיד ביבי. תגיד לנו ביבי, כן, תגיד ביבי. זה לא היה בתמליל, זה כן היה בהקלטה, ובן צור השמיע לו את זה באולם, וזה היה מאוד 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 מביך, כי אותי לא ישכנעו שהפרקליטות לא ידעה שהתמליל לא מדויק, כי אתה חייב להזין תמיד לדיסקים אל מול התמליל. יש להם צוות שעושה להם את זה, ואני לא מאמינה להם. שהם לא ראו את זה, כי זה בבסיס הטענות. וזה בעצם מתכתב עם הכל, ואז האיכונים שמלמדים, שלא הייתה פגישת הנחיה מכוח ראייה חפצית, אני קוראת לזה תמיד ראייה פורנזית, מה הכוונה? ראייה מדעית, ראייה חיצונית, שאי אפשר לפגוע בה, עם אזורי חיוג אחרים בכלל,
עכשיו זה דברים שברור לכם שחייבים להיבדק בתוך כדי חקירה. כי אם עד אומר, הייתה פגישת הנחיה שהיא בבסיס התיק, אומר נתניהו, לא הייתה פגישת הנחיה. א', ב' של ג' ד', מה עושים? בודקים IP, מאיפה נשלחו מיילים באותו יום. היומנים על הפגישות, הרי לראש הממשלה יש יומן מאוד מאוד מסודר. יש דיווחים של הנהג, לראש הממשלה יש נהגים קבועים ברכב, בשני הרכבים שהוא נוסע, אתם יודעים, לראש הממשלה יש שני רכבים, שני נהגים, כדי שלא ידעו איפה, נכון אלי, כדי שלא ידעו איפה הראש הממשלה נוסע. לכל הנהגים יש יומן נסיעות קבוע. נכון. לא בעיה לראות איפה היית בזמן נתון ובזמן מסוים, והאיכונים הטלפונים. ומעבר לזה יש מה שנקרא כרטיס כניסה, היה צריך להיות בביטחון, כל הדברים. פעולות חקירה כל כך פשוטות לביצוע, ואי אפשר יהיה למכור לאף אחד מאיתנו שהפרקליטות לא ידעה על האיכונים, או התבלבלה, או שגתה, או שהייתה לה תקלה. ולמה? כי חומרי החקירה יש להם סדר מאוד מאוד מסוים. תיק קטן כתיק ענק מסודר באותו אופן, חוצץ של הודעות, חוצץ הכוונה, סדר מסוים, סדר, אני קוראת לזה חוצץ לשם הדמיון של המאזינים, חוצץ בתוך קלסר, חוצץ גרסת חשוד, חוצץ עדים כאלה, דוחות פעולה, ומחקרי תקשורת, זה חוצץ בפני עצמו, ואיכונים, הוא חוצץ בפני עצמו. מה, התעלמתם מקלסר האיכונים? הרי לא התעלמתם, כי אם הם היו מתעלמים כבר אתמול, הם היו עונים לשופט ברם כששאל, שביום חמישי, סליחה, ביום, באיזה יום היה העדות האחרונה? ביום רביעי. רביעי. כן, סליחה על הטעות. ברם שואל אותם, אז זה לא היה בחומר החקירה, כי זו שאלה, זה נורא פשיטה. והם אומרים לו שכן. אם הם לא ידעו והייתה תקלה, הם כבר היו אומרים כן, אבל לא ראינו, לא ידענו. הם לא אומרים את זה, הם לא יעיזו לשקר עד כדי כך. ומאומנם בעיניי מבצעים עבירה פלילית של הפרת אמונים לציבור. קלאסי. אוקיי? הם מבצעים גם עוד עבירה פלילית של אי מילוי חובה. לעובד ציבור יש חובות מאוד מאוד סדורות. הם לא מילאו את חובתם לבדוק את חומר הראיות, ולא מילאו את חובתם להביא לפני בית המשפט את כל הראיות ואת האמת שמתגלה מהם. הם לא בוחרים את הסיפור. לא בוחרים את הסיפור. ואני אומרת לכם שהדבר הזה מדגים את מה שאמרנו מהיום הראשון, ואף אחד מאיתנו לא רצה להיות צודק. אנחנו אמרנו שהייתה כאן סימון מטרה, אמרנו שהמטרה קיצה כל אמצעי, לא רצינו להיות צודקים. לא רצינו, אבל היה כאן זדון. אנחנו שמענו את זה מדברי מנדלבליט של חסדי שמיים הוא פועל, ונתניהו מסוכן לדמוקרטיה. מי אתה אדון יועמ"ש? אתה מדבר בכלל ככה. מי שמחה? מה זה המגלומניה המטורללת הזאת? ואני אזכיר לכם את אלשך, שאומר שהוא מודע לכל מילה בתמלילים. תגיד, אתה מסתלבט על האדון אלשך? מה נדמה לך? שאני לא יודעת איך מתמודדים עם תיק של 300 כרגלים, אתה מודע לכל עוד, אז ראית שהחוקר שלך אומר לו, תן לי את ביבי, או שאת זה לא ראית? ראית את האיכונים, או לא ראית? תפסיקו ללעוג לאינטליגנציה של עם ישראל, ולולי עשה אלי, ולולי המיזם של כנרת, עורך הדין כנרת בראשי, ולולי פרויקט 315, ואני אומרת לכם, יום אחד ההיסטוריה תדבר עוד עושה, יערכו על זה מחקרים איך האזרחים בשירות המשפט, בעבור בית המשפט, עבור צדק, אמת, מארץ תצמח, אמר ז'ק חן ליהודי תירוש, הוא לא אדם שהוא מתיח ונוקב, הוא לא האמין עד כמה הפרקליטות ידיה אינן נקיות, ולכן הוא אמר את זה. ועוד דבר, יהודי תירוש, אומרים ניבא ולא ידעה מה ניבאה, היא אמרה, ששאלו אותה, בן צור שאל אותה, ידעת על מה שקורה בעדות של ניר חפץ, איך זה קורה שם מאחורי הקלעים, היא אמרה לו, אני אדבר איתך רק בוועדות חקירה, כן. אמרה ולא ידעה, יום אחד, ואנחנו לא נשקוט, אני אומרת לך, בכל מקום שאני אהיה, בין אם אני אמשיך להיות עורכת דין, בין אם אני אהיה בפוליטיקה, אני אומרת לך, שבי נשבעתי, כך אני אומרת את זה, לא נשקוט עד שמישהו ייתן כאן דין וחשבון על שימוש לרעה, בכוח המשרה, לכדי הגשת כתב אישום משולל בסיס, ותראה מה קרה למי שאחז בדעות איפכא מסתברא. רז נזרי, שהיה מועמד הטבעי להיות היועץ המשפטי על ניסיונו הבלתי רגיל, ואני מכירה אותו, איש חכם, מנוסה, מקצוען, תראה מה קרה לו, ודן אלדד, מנהל המחלקה הכלכלית, פרקליט בחסד, שגם היה פרקליט מדינה 3 חודשים, אבל הוא לא שר למולך, אז מנדלבליט הגיש בגץ נגדו, אתם בכלל מבינים? ובגץ, בעיניי זה יד אחת בתוך הדבר הזה, נתן צו מניעה, על מה? על מה? אלו פניה המכוערות של הפרקליטות הבחירה שבמו ידיה, מילותיה מעשיה,
פגעה אנושות באמון הציבור, באחד הגופים החשובים במדינה מתוקנת, והחזקים במדינה שלנו. כן, טלי, אני רוצה לסיום לשאול אותך שאלה, כל העניין הזה של האיכונים. קודם כל, יהודי תירוש, אני לא משפטן, שאני שמעתי אותה חוקרת בחקירה ראשית את פיל... אה, אתה משפטן. גם אם אתה לא משפטן, אתה משפטן. לא בהשכלה, אבל כן, אתה לומד... לא תבינו. לא, לא, לא. לא צריך להיות משפטן. נכון. יש לך חוכמה מופלגת, ויותר מזה, בגלל שהמצפן שלך, הפנימי, הסנטר, כל כך מהודק, הוא מתיישב עם התפיסה המשפטית הנכונה, שתדע לך את זה. כן. תגיד לך את זה, כי אני קורא דברים שאתה כותב. זה לא מעניין, ההידוק הפנימי שלך מתיישב עם כוונת החוק. אני לא פעם ולא פעם רציתי לכתוב לך, שתדע את זה. תודה, טלי. בחוק יש משהו, לא, כדי שסבין. היתרון שלי, אני חושב שאני בא מעולם הכלכלה, והעתיק הזה הוא כלכלי בעיקר, הוא רגולטורי. כן, וזה יתרון... לא, אבל אני חייבת לומר משהו. בחוק הטבעי, בחוקים הקלאסיים, בחוק הפלילי לצורך העניין, יש משהו מאוד טבעי שמתיישב עם תחושת צדק טבעית. כך אני קוראת לזה. ולמי שתחושת הצדק שלו הפנימית היא טבעית וחזקה, בדרך כלל מה שהוא יחשוב, זה גם מה שהחוק חושב. ולכן, כשאתה מתקומם, או כשאתה מבחין במשהו וזה לא נראה לך, זה גם לחוק לא נראה. כן, אז לעניין האיכונים, קודם כל יהודית תירוש שם חקרה אותו שעות, והיא יודעת היטב שאין פגישת הנחיה, זה אותי הדהים. ברור, אולי תכנע אותי, כמה פשוט... מסכימה איתך. כן, אבל האיכונים, הם עכשיו מנסים דרך הכתבי החצר שלהם להגיד, זה פשלה של המשטרה, זה לא הגיוני כל כך, נכון? איזה פשלה של המשטרה? תגידו, הם מסתלבטים עליי. יהודית תירוש וחבריה ישבו בחקירות לאורך כל החקירות. זה תיק שיש לו פרקליטים מלווים כל הזמן, לאורך כל הדרך. מה זה, תשאר לי, מה זה הטענה המגוחכת הזו? את ידעת, ואם לא ידעת, או אם זה הייתה פשלה של המשטרה, היית צריכה להגיד את זה כבר אתמול, ואני לא מאמינה לזה. תגידו לי, עד מתי הפרקליטות בתיק הזה לא תעמוד בתקיפות ותיקח אחריות על מה שהיא תיקח אחריות? ואני אומרת פה, ובזהירות, אבל אני אומרת, לא מאמינה להם שזאת רשלנות, לא מאמינה להם שהם לא ידעו. אני כן אזקוף לחובתם תחושה קשה של זדון בעשרת האיכונים מבית המשפט במהלך העדות הראשית. מילא נגיד המשטרה התרשלה, לא אמרה לפרקליטות, תקשיבו, יש איכונים, זה לא מסתדר עם פגישת הנחיה. נגיד שבמשך כל לימוד עתיק, אף עורך דין ואף מתמחה לא אמר את זה. נגיד. אבל את כבר יודעת את זה כשעומד העד על דוכן העדים. ואת יודעת את זה כשאת עושה רענון עדות, את לא מחשבת מסלול מחדש, גברת? גברת, חשבי מסלול מחדש. כן. זה וזה, הדברים האלה עוד יתברור למה הם לא עשו. כמובן, הכל זדון. זה, אני בעיניי שאנחנו... זה זדון, זה מה שכל כך קשה. נכון, זה זדון. הפיכה שלטונית בזדון, פשוט. ממש, כי תבינו, כששואלים למה זה הפיכה שלטונית, כי אנשים שהתנדדו בין ליכוד לבין קבוצה אחרת, וכאלה שלא יכולים לשאול בשאול עם כתב אישום של שוחד, ומאמינים בשיטה, ומאמינים במערכת, ומאמינים שאין אשם בלי אש, ואם יש כתב אישום יש בו ממש, אנחנו, הקבוצה הגדולה, קבוצת הימין, איבדה ארבעה מנדטים, לא היו לנו אותם. אז השלטון היה שלטון ימין, ותראו, זה הרבה יותר גדול מזה, זה ביטחון מדינת ישראל עומד פה על הפרק. לא פחות ולא יותר. אכן כך. טלי גוטליב. את יודעת מה, לא הסתמו, סתמו לך את הפה בערוץ 13, הרייטינג שלהם מתרסק, אבל לא הסתמו לך את הפה פה, אנחנו ניפגש איתך בשבוע הבא, כל שבוע, אתה יודע? תודה, אלי, תמשיך לעשות חיל, אתה, אם יש סיירת מטכ"ל, זה סיירת מטכ"ל של מעשים, כל הכבוד לך. תודה, טלי. על הנחישות, על הסבלנות, על החריצות הבלתי רגילה. תודה רבה רבה, בשמי ובשם אזרחים רבים רבים רבים. תודה, טלי, תודה רבה. תודה.